כולם שמחים מאוד, אני יכול לדבר בטוח בשם כל המדינה, אבל אני רוצה לדבר בפרט בשם כל האנשים במכבי חיפה. אין דבר יותר משמח מזה, זה כמובן בריאות של אנשים, זה יותר חשוב מהכדורגל ומכל דבר אחר. אני מאוד שמח שהוא חזר הביתה בשלום, ומקווה שמעכשיו החיים שלו יהיו שמחים וברודים כמו שצריך. אני שמח מאוד שמחזירים את גלעד הביתה אחרי 5 שנים, וזה באמת נותן תחושה טובה שהמדינה עשתה באמת הרבה מאמצים להחזיר אותו, ומקווה שיהיה לו רק טוב בהמשך. אני מאוד מאוד מתרגש שהוא מגיע אלינו וחזר אלינו. ממש כיף שהוא איתנו ושמחים שהוא חלק משלנו כבר. קודם כל מאוד מרגש לראות את גלעד חוזר הביתה בשעה טובה. אני מקווה שהמשפחה תקבל אותו בצורה הכי טובה שאפשר ותתמוך פה בכל הרגעים שיצטרכו. מקווה שהמדינה תיתן למשפחה את השקט שלה לקבל את היקיר שלה בחזרה בצורה הכי טובה שאפשר. אני חושב שזה רגע שמח ומרגש. שהרבה זמן באמת כולם חיכו לו. כאבא לילדים אז ברור שמבין את ה... את ההורים ואת הציפייה, וכמובן שגם את המשפחות השכולות שאיבדו את היקירים שלהם וקצת בנגד העסקה, ואני מקווה שנצא לדרך של שלום.